אבותינו רבותינו הקדושים היו משתדלים בכל כוחם שליל הסדר יהיה ערוך בכלים נעים ביותר ברובם אדרת מלך וכמה שיכול יותר לפאר את השולחן יפאר את השולחן. ליל הסדר זה לילה קדוש הקדוש ברוך הוא בפמליה של מעלה יורד כל ליל הסדר בכל מקום ומסתובב בכל מקום ונמצא מליל הסדר לליל הסדר והקדוש ברוך הוא בא לבית של האדם עם כל פמליה של מעלה והקדוש ברוך הוא נמצא בכל בית, ואם השולחן נמצא בקדושה ובטהרה, הקדוש ברוך הוא משפיע שפע גדול על אותו מקום.